שלום לכולם, שמי דני זייצב ואני מורה למוזיקה, גיטרה, פסנתר, יוקללה, גיטרה בס ופיתוח קול. היום אני רוצה להראות לכם משהו מאוד יפה ופשוט על הפסנתר. אנחנו נתחיל מאקורד דו מז'ור, שהוא בעצם אקורד שמח. אז נתחיל מהצליל דו, אחרי זה ננגן את הצליל מי וסול. וננגן אותם כולם ביחד. צליל דו נמצא ליד שני קלידים השחורים, קבוצה של שני קלידים השחורים. יש קבוצה של 3 קלידים השחורים ושניים. אז ליד שניים יש לנו את הצליל דו. אקורד דו מז'ור. אחרי זה נעבור לאקורד לה מינור, שזה בעצם מתחיל מהצליל לה, וננגן צלילים לה, דו ומי. כל פעם אנחנו קופצים מהקליד אחד. ובעצם כל אקורד הוא מתחיל מהשורש שלו, מהצליל הראשי. אחרי זה נעבור לאקורד פא מז'ור, שזה מתחיל מהצליל פא, הצלילים פא, לה ודו, ואז נעבור לאקורד סול מז'ור, שהצלילים שלו זה סול, סי ורה. אחרי זה נעבור ליד שמאל וננגן את הבאסים. קודם כל צליל דו, אחרי זה נעבור ללה, נעבור לפא וסול. ועכשיו נחבר את זה ביחד. אוקיי, זה אקורדים פשוטים, ועכשיו אנחנו נוסיף לכל אקורד, נוסיף צליל אחד שזה יהפוך אותו למאוד יפה. עכשיו מה שאנחנו נעשה, נוסיף צליל אחד ליד צליל הראשי. אז ככה, ננגנים דו, ואז לידו ננגן את הרה. נוסיף לדו מסול את הצליל רה. אז זה יישמע ככה. אחרי זה לאקורד לה מינור, שהצלילים שלו לה, דו ומי, נוסיף צליל סי. צליל גבוה יותר מהלה. ונעבור לאקורד פא מז'ור, באותה שיטה. פא, לה, דו, ואז נוסיף צליל סול. ואקורד סול, סי, רה, סול מז'ור, נוסיף לו צליל לה. אז ככה זה יישמע עם הבאס. נגן את זה מהקצב. כמובן אפשר לפרק גם את האקורד. אם אתם אהבתם את זה, אז אני אשמח ללייקים, לשיתוף, ותירשמו לשיעורים, מחכה לכם בסטודיו שלי.